אני ממש מקווה שבמשימת חסינות הבאה אנחנו נצליח להעיף את איציק, למה אתמול מה שהיה עם איציק היה על הפנים שם עם הדגים, מה שהוא עשה עם, עם האורז גם. ודורון, אני לא יודע מה איתו, אבל אני חושב שהוא הולך לתקוע לי סכין בגב. ואני קצת מתלבט עדיין בין איציק לדורון.